אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קריטית של ההיסטוריה. ובנקודת הזמן הזאת על ציר ההיסטוריה, או של ממש לפני הגאולה, השחר, לפני עלות השחר, החושך מתגבר. וכך היא גאולתם של ישראל, כן, כמעה כמעה, כמו שאומר המדרש, כן, אז למעשה, בהתחלה רואים את עלות השחר ואחר כך, אבל ממש לפני עלות השחר עדיין החושך הולך ומתגבר, ואנחנו היינו בעצם, בוא נאמר במילים פשוטות, רוני, מצפים שהחושך הולך ומתגבר, מצפים שהקריסה תלך ותגדל, והיא לא סימן, כשחזל באים ואומרים, בסוף מסכת סוטה ומונים 15 דברים ש, של, כן, של בת קמה באימה, קלה בחמותה, ואיש אנשי ביתו וכו', וכן, אנשי הגבול יסובבו עיר, והאמת היא נהדרת, וחוכמת סופרים תסרח, ויראי חטא ימאסו, וכל הדברים שכתובים של מסכת סוטה, או במסכת סנהדרין, דף צדיק, בדף צדיק ח', דף צדיק ה', שם כל מה שכתוב בנושא הגאולה, אז אנחנו רואים שם קריסה, כן, אין בן דוד בת שיכלו שופטים ושוטרים מישראל, אין בן דוד בת שתכלה מלכות הזלה מישראל, שמזלזלת בתורת ישראל. אנחנו מצפים לקריסה מערכתית שבו אנחנו נגיע למצב שבו אנחנו רואים אין עוד לבדו. המדיניות של דוד בן גוריון הייתה לא ניקח כסף מהיישוב העברי ונעביר לאירופה כדי להציל יהודים, כן, כי אנחנו מעדיפים יותר פרות בקיבוצים, דגניה א', דגניה ב', ובכל הקיבוצים בישראל, כי העיקר זה היישוב העברי ולא בתקומה בארץ ישראל ולא היהודים, אדם היהודי שנשפח באירופה. כי אדם היהודי שנשפח באירופה זה השמן בגלגלי הרכבת של מדינת ישראל. שכן, כך הוא התבטא, לא אני מתבטא, אני מנהל בספר. היו כאן תקופות בהיסטוריה שאנחנו, שמבהירים לנו מהכל ספק, צש ספק שחיי אדם לא היו הכי חשובים שבעולם. ההזדהות עם העם היהודי לא הייתה מלאה, היה פה חזון ורצון להקים משהו חדש, אבל לאו דווקא יהודי. כי אם באמת העם היהודי היה חשוב פה, אז אם לא היינו קוראים להם אבק אדם, דוד בן גוריון לא קוראים להם אבק אדם, ולא היה מחפש למכור אותם כדי לקבל כספים, כדי להקים את מדינת ישראל, הייתי אומר, אפילו, אני לא יודע אם יודעים, אבל גם צהל הוקם כך מאותם כספים. השאלה, אני לא רוצה לגוע כרגע בשאלה שלנו כיהודים, שאלה כואבת. העם היהודי סובל בהיסטוריה, סובל מכל העמים, מכל הרדיפות, ובתוך העם היהודי, אותם אנשים שיש להם לב יהודי, שבט יהודה בדוחק ובצער, האיש אגר היה ביער, ואנחנו אומרים את זה כרגע בסליחות, ואנחנו יותר מצטערים, ורואים את צער גלות השכינה, ורואים את ה... שואלים את עצמנו, מה קורה פה, ריבונו של עולם, מה קורה פה? איפה, לפעמים אנשים שואלים את עצמם, איפה הצדק האלוקי? שואלים את עצמם שאלות. האמת היא שהשאלות הללו נשאלו, הן לא נשאלות רק בדור שלנו, כאילו, בשעת אירופה, פוגרומים, היו פוגרומים, כן, אינקוויזיציה, לא דם, כל מיני דברים שעם ישראל עבר במשך ההיסטוריה. ותמיד עם ישראל שואל, אבל שים לב, בסופו של דבר, אם תשים משם נפשו, יראה זרע, יריך ימים, חפץ השם בידו יצלח. תמיד עם ישראל, אני מאשים את עצמו בסוף שבר, בחטאי, השם הצדיק, ובסופו של דבר מצדיק את הדין על עצמו. וזה עם צדיק שבסופו של דבר מקבל את הדין על עצמו ואומר, אני לא יודע חשבונות שמיים, אבל בטוח שהקדוש ברוך הוא צדיק, ואם אני נידון כך, כנראה לטובה, וכל מיני דעה מדרך מנה לטב עביד, ואין ספק, אנחנו מאמינים בצדק האלוקי. השאלה של צדיק
צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, לא נשאלה עכשיו, היא לא נשאלת רק בדורנו. אני מעלה אותה מכיוון שבאמת הרבה אנשים, גם מאומות העולם, גם מישראל וגם מאומות העולם, רוב האנשים שבעצם כפו אי פעם, הם כפו מכוח השאלה הזאת. ולמה? כי שבאמת, השאלה הזאת בעצמה היא מוכיחה את אמיתות האלוקות דווקא כפי שהיהדות תופסת אותה. ואני אסביר למה אני מתכוון. ברור שאדם שכאילו רואה עוול, רואה עוול, אז הוא מבחינתו רואה עוול, אז מה הוא אומר? הוא לא אומר, טוב, יש אלוקים אבל אלוקים, הצדק לא איתו. הוא לא אומר כזה דבר. ברור לכל אדם שאם יש אלוקים, אז הצדק איתו. וברור לכל אדם שאלוקים שהוא קיים, אז הוא גם צודק. ולכן אנשים לא באים ומגיעים למסקנה, טוב, יש אלוקים אבל הוא לא צודק. אלא הם פשוט מגיעים למסקנה, אין אלוקים אם הם לא מבינים את הצדק שלו. כן, לפעמים, כן? כמובן יש אנשים אחרים, הם מקבלים באמונה, אז הם מקבלים באמונה, יש אלוקים והוא צודק, ואני לא מבין. אז בסדר, זה, כאילו מחשבותיי, מחשבותיכם יגבו דרכם מדרככם יגבו השמיים ולארץ, והוא מקבל באמונה. אבל המעניין הוא שגם אותם שמחליטים לכפור בגלל שאלות כאלה, הם לא באים ואומרים, טוב, המסקנה ההגיונית הייתה לומר, טוב, בסדר, יש אלוקים, אנחנו רואים את זה מתוך הדיוק בטבע, פלאי הטבע, מתוך התכנון התבוני, מתוך הראיות ואין סוף הוכחות שיש מציאות השם. אבל הוא לא צודק, הם לא אומרים את זה. הם ישר קופצים למסקנה, אז אין אלוקים. מכאן מה? מסקנה. המסקנה היא שברור לכולם, גם לאותם כופרים, שאם יש אלוקים אז הוא חייב להיות צודק. אז הצדק איתו. ולכן אם כשהם רואים אי צדק מה הם אומרים, טוב, אז צריך להגיע למסקנה שאין אלוקים. הנקודה היא שרק ביהדות אנחנו באים ואומרים אלוקים הוא, כן, טוב השם לכל אלוקים, אנחנו מאמינים בטוב השם, באמונת טוב השם. אגב, סתם, לידיעה כללית, כן, טוב, אולי אני לא אכנס לזה, אני לא רוצה להיכנס לכל הדברים, אבל בוא אני אמנע את זה. יש תפיסות שבהם הם מציירים את האלוקות כשלילית. אבל רוב העולם, הם פשוט מקבלים את השקפת העולם היהודית, שאם אלוקים קיים, בוודאי אלוקים צודק. בוודאי יש צדק ויש מוסר, יש דין ויש דיין, והכל לא קורה סתם, אלא הכל מושגח, אבל... ואז יש להם שאלות מתוך המציאות. אגב, לפני שעונים מתחילים לענות על השאלה הזאת, כן? זאת השאלה המפורסמת בעתיקת היומין, של מדוע צדיק ורע לו רשע וטוב לו. כבר משה רבנו שואל את השאלה הזאת, הוא שואל את זה בספר שמות, דף למד ג', בפרק למד ג', דף למד ג', פרק למד ג', תרגענו לדבר בשפת הגמרא. עודייני נאי דרכך. כן, הגמרא בעצמה מסבירה שמשה רבנו שואל, ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו, ויש צדיק ורע לו. יש רשע וטוב לו, יש רשע ורע לו. הגמרא מביאה את זה במסוף ברכות, דף זין. גם הנביא ירמיה שואל אותה שאלה, הוא שואל את זה פרק ב', פסוק א', הוא כותב, צדיק אתה השם, כי יריב אליך, אך משפטים אדבר אותך, מדוע דרך רשעים צלחה, שלו כל בוגדי בגד. שאלה הזאת כאבה לנביא ירמיה. אגב, מפי הקבלה, הנביא ירמיה הוא בעצמו ניצוץ מנשמת משה, בגלגולו, כן, בעלה. וכן הנביא חבקוק, גם כן כותב את זה בפרק א', פסוק י"ג, הוא כותב, למה תביט בוגדים, תחריש בבלע רשע צדיק ממנו? השאלה הזאת נשאלת בדור שלנו, כי אנחנו שואלים את עצמנו למה, אנחנו מסתכלים על הקרן החדשה, מסתכלים על כל הרשעים האלה שמצאים בשליטה, על הערב רב ששולט, מסתכלים על הפשעים שנעשים כנגד עמך, המון העם הקדוש, עם ישראל הקדוש, אמרת עם ישראל קודש קודשים, והוא נמסר בידי, אנחנו נמצאים בגלות הערב רב, נמצאים בגלות, בתוך גלות,
גם דוד המלך כותב, הוא כותב בפרק עין ג' בפסוק י' ב', הוא כותב, הנה אלה רשעים ושלבי עולם, פסגו חיל. וגם אנחנו רואים בתנ"ך, ספר איוב, כן? כל הספר מוקדש כולו לבירור הזה של למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. הרמב"ן כותב, בהקדמה לספר איוב, הוא כותב ככה, יש דבר מכאיב הלבבות ומדאיב המחשבות, ממנו לבדו נמשכו רבים בכל הדורות לכפירה גמורה, והוא הראות בעולם משפט מעוקל, וצדיק ורע לו, ורשע וטוב לו, כי אמרו, מדוע דרך פלוני ופלוני צלחה, ולמה פלוני ופלוני שיראו צדיקים עבדו? זה שורש המרי בכל המורדים, בכל אומה ולשון. אני לא שואל כאן שאלה צדדית. השאלה הזו היא לא שאלה צדדית, שאלה אנושית שנשאלה על ידי טובי האנושות, מובילי האנושות, משה רבנו, הנביא ירמיה, הנביא חבקוק, דוד המלך מביא את זה, ספר איוב מוקדש לכל הבירור הזה. גם הגמרא בחולין, דף קמ"ב, כן, עמוד ב', מביאה ש... שבגלל הסיפור הזה של שראה אישה בן אבויה, כן, את רבו, כן, שואל רבו של רבי מאיר, הוא ראה, יצא לתרבות רעה על מה? על זה שהוא ראה אדם שעולה לעץ לקיים מצוות שילוח הקן, נופל ומת. אבל הנקודה שאנחנו צריכים להבין זה דבר אחד, יש הרבה דרכים לנסות להבין את הסיפור של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אבל באמת כל השאלה מתחילה רק אם באמת הרע הוא באמת רע, והטוב הוא באמת טוב, ומה שאנחנו רואים כטוב ורע זה באמת הטוב והרע האמיתי, או שהעיניים שלנו מטעות אותנו, ואולי זאת פרספקטיבה אנושית, טוב ורע, אבל במושגים שלנו, זה לא המושגים האמיתיים, המוחלטים של טוב ורע, כי בסופו של דבר אנחנו רואים אולי חלקיות של הדברים, ולא את שלמות, את השלמות של התמונה כולה. אני לא חבדניק, אבל יש משל יפה שהלובביץ' רבה כן נתן לנקודה הזו, לדוגמה הזו. כלומר, תראו לעצמכם שמגיע אדם שבעולם לא היה בית חולים, לא ראה סם, כלום, לא ראה רופאים, לא יודע שום דבר, מביאים אותו הפעם הראשונה בחייו, הוא נכנס ורואה אדם ערום שוכב על מיטה, מיטת ניתוחים, ואנשים רעולי פנים עם כל מיני מסיכות על הפנים, עם סכינים בידיים, חותכים אותו, לא מתחשבים ברגשות שלו, מקיזים דם ומוציאים דם, וזה נראה לו פשוט סדיזם נוראי. הוא מסתכל, אומר, רגע, מה קורה פה? מה... אנשים האלה הם אנשים רעים, אבל בעצם המחזה הזה הוא מחזה של מישהו שהוא בכלל לא מבין, אין לו מושגים של מה באמת מתרחש. שאלה אם אנחנו באמת מבינים את מה שמתרחש במציאות. אנחנו לא ממש מבינים מה שמתרחש במציאות לעומקה, כי לא ירדנו לעומק סודה של המציאות שמונחת לפנינו. אנחנו רואים את חיצוניות הדברים ולא את עומקם. יותר מזה, גם לא את שלמות התמונה הכוללת. למשל, אני אתן דוגמה אחרת, ודוגמאות אני מאוד אוהב להשתמש בה. קצין וסמל מחלקה נוסעים עם הג'יפ, הם מנווטים במדבר, המחלקה שלהם, החיילים מנווטים במדבר, והם ככה עוקבים אחרי החיילים שלהם, נוסעים עם הג'יפ ועולים גבעות ויורדים, הם מסתכלים על איך החיילים מכשירי קשר, מנווטים, תוך כדי הם עוברים באיזשהו מקום, רואים מעל בדואי ורואים שני בדואים מתקוטטים אחד עם השני, בסופו של דבר אחד הם שולף חרב וקורט את היד של החבר שלו. הם שניהם קופצים מהג'יפ וכמובן מנסים להציל את, את הבחור האומלל הזה שקרצו לו את, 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 את הזרוע, וכמובן שהפושע הגדול זה מי שמחזיק את ה... סכין ככה, את החרב הזאת, זה על פניו ככה נראים הדברים.
למעשה אחרי בירור ואחרי שטיפלו ופינו לבית חולים, כל העניין נחקר, התברר. שמה שקרה זה שמדובר באיזשהו בדואי הצמחוני היחידי בעולם, שפשוט לא דורך על נמלים, כי הוא לא יכול לסבול כזה דבר, ואם הוא רואה דם אז הוא מתעלף. שראה שהקיש, נחש קוברה הקיש את החבר שלו, והוא יודע שעוד מספר דקות הרעל מגיע ללב, בן אדם ימות, החבר שלו ימות, והוא עזר אומץ, ולמרות שהוא לא מסוגל, ועם כל עזר אומץ, הוא פשוט קרט לחבר שלו את היד, במקום שבו זה בין הנשיכה לבין הלב, כדי שהרעל לא יגיע ללב, הוא לא ימות, כי עד שהוא יפנה אותם בית החולים, עד שהוא ירכיב אותו על הגמל ויגיע איתו, עשרות קילומטרים לבית החולים, חבר שלו ימות. אז פתאום אותו פושע הפך להיות גיבור, ואותו, וכל התמונה פתאום השתנתה לחלוטין. זה קורה הרבה פעמים כשאנחנו לא רואים תמונה שלמה. ולנו כבני אנוש אין פרספקטיבה שלמה. יש תמיד פרספקטיבה יחסית, אנחנו תמיד רואים חלק תמונה, וזה אומר דוד המלך, והוא מפורש, עונה על השאלה הזאת במילים פשוטות, והוא אומר, הוא מגלה לנו סוד קטן, הוא אומר לנו, כל רעמך בגלגל, אתה מתרעם על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, אתה מתרעם על מה שקורה לך, תתלה את זה בגלגול, כל רעמך בגלגל. אתה לא יודע מי היית לפני כן, אתה לא יודע מי היית עוד לפני כן, וכמה פעמים חיית על פני כדור הארץ, ומה אתה צריך לעבור, בדיוק מהו מינון הסבל שאתה צריך לעבור, ואיך בדיוק רמת הסבל הזאת היא באה ומתקנת את העוול שאתה עשית במו ידיך במהלך הגלגולים האחרונים, ואיך זה בדיוק מסכת החיים שלך פה היא משלימה שרשרת שלמה של פרקי חיים אחרים שאתה לא מודע אליהם כרגע, ובדרך אל התיקון של הנשמה או של הנפש, של הרוח או של הנשמה שלך. איך בזכות זה דווקא כן, תזכה לתחיית המתים, ואיך בזכות זה דווקא תזכה לתיקון שלם כדי שתהיה לך נצחיות ותזכה לחיים שלמים. למעשה, התיקון עצמו הוא חסד שנתנו קדוש ברוך הוא, כי בסופו של דבר רק במחשבה פשוטה, כשאדם מורד במלך, אז המלך מוציא אותו להורג. ואם הוא מורד במלך מלכי המלכים, אז פשוט מאוד, אחד דינו, וזהו, ונגמר הסיפור שלו. מלך מלכי המלכים, אם מלך בשר ודם, קל וחומר, מלך מלכי המלכים שמרדת בו. אבל הקדוש ברוך הוא, רוב רחמיו, נותן לנו את האפשרות בסופו של דבר, לתקן בעצמנו. וכשאדם בעצמו מתקן, עושה תשובה על הדברים, ומתקן אותם, אז הוא מתקן אותם, בבחירה חופשית, והוא יכול לתקן אותם על ידי תשובה, ולמנוע מעצמו סבל. כשאדם, כן, יש לו רוב זכויות, אבל אין לו מספיק, הוא עדיין, והוא לא עושה תשובה על הדברים, ולא עושה תשובה, והוא חיילה יכול, והוא לא מתקן. אבל הקדוש ברוך הוא מתקן עבורו. ובסך הכל הכללי, במסכת מסכת החיים שלו, הקדוש ברוך הוא, במקום לקחת את אותו סלע, שהוא חייב סקילה, ולזרוק את הסלע על האדם הזה, הוא מפורר אותו, את אותו סלע, בפירורי פירורים, ובכל פעם זורק עליו עוד פירור ועוד פירור ועוד פירור, מסיבה אחת, כי אלוקים הוא לא רק חסד. כל אומר, אלוקים וטרני, וטרו מאוי, כך אומר אומרים חז"ל, מסיבה אחת, כי הקדוש ברוך הוא אלוקים אמת. אז אם אלוקים הוא אלוקים אמת, הרי מה שצריך לעשות צריך לעשות. ואם האדם לא עושה, וכשאדם עושה תשובה, והוא עושה את התיקון שלו, והוא עושה את זה בדרכי, איך אומרים, בדעתו יצדיק צדיק לרבים, והבנותיהם יסבול. יש אפשרות שצדיק יעשה את זה בדעתו, היינו בתורתו, ואם לא, אז על ידי סבל ויסורים. קיבס ביין לבושו, או בדם ענבים סוטו, או זה אחד מהשתיים, או בדעת תורה, או בסבל ויסורים. למעשה אנחנו רואים כאן מחשבה שהיא, כמו שאמרתי, מחשבה פרדוקסלית, דווקא מתוך התפיסה הזאת אנחנו מבינים שבאמת רוב בני אדם מבינים
כמו שהיהדות מבינה שאלוקים הוא מוסרי, וכביכול אם אין אלוקים אז אין מוסר. ולכן אם יש אלוקים אז חייב להיות מוסר, וחייב להיות צדק, וחייב להיות דין ודיין, וחייב להיות שהוא צודק, והצדק איתו. והראיה לזה זה דווקא מכיוון שאותם כופרים, כשהם באים לכפור, למה הם כופרים? כי הם לשיטתם סבורים שהם לא רואים צדק, וזה כביכול מהווה עבורם הוכחה שכביכול חס וחלילה אין אלוקים. מסיבה אחת, כי אם יש אלוקים חייב להיות צדק, זה אומר שאלוקים, אלוקים צודק, אלא מה? הטעות שלהם היא בהסתכלות, הם לא מבינים את קטנות האדם, קטנות האדם, ואת גבולות הגזרה של התבונה האנושית, שנוגעת בתפנות השכל, בגבולותיה. בעבר נתתי דוגמה קטנה, ואני לא זוכר אם רוני, אם אתה זוכר את זה או לא, אבל זה היה כנראה לפני יותר משנה, שדיברנו על, על זה שהתבונה האנושית נוגעת בדפנות השכל, כן. והיא מבינה את מגבלותיה. וכראיה לזה, דיברנו על זה שתתתי איזשהו משל, שבו יש, כשטייס טס בגובה של 5,000 רגל, אז הוא יכול לראות בית, בית נראה בעיניו כמו קופסת גפורים, אפילו פחות מקופסת גפורים. אבל עית, כשמסתכל מגובה של 5,000 רגל, הוא יכול לראות נחש על הקרקע, הוא צולח עליו, תורף אותו ברגליו, תופס אותו ברגליו ולוקח אותו ותורף אותו בסלעים. הראייה של, של עית או של נץ, לא יכולה להיות מושוות לעין האנושית. העין האנושית מוגבלת. גם חוש הריח של האדם מוגבל. יודעים שישנה כלב יכול להריח הרבה יותר טוב מאדם, יכול להגיע לקצה השני של העיר, ואם נותנים לו להריח את הבגדים של אותו פושע, אז הוא יגיע לקצה השני ויתפוס אותו ממש מתחבא בשירותים, ויוביל את השוטרים ממש לשם כדי לתפוס אותו. ומשתמשים בזה לפלילי. יודעים ש... משתמשים בכלבים כדי לתפוס סמים וסוחרי סמים, כל מיני חוש הריח המיוחד שלהם. אומרים גם שפרפר, שהוא ממש יצור קטן, יכול להריח ממרחק של 30 קילומטר את בת זוגתו. 30 קילומטר. אנחנו בקושי יכולים להריח ממרחק של 10 מטר, 4 מטר, 10 מטר, 15 מטר, ג'ורג' ארמני, ג'וני ורסאצ'י, כל מיני בשמים למיניהם, אפילו הבשמים היותר משובחים, ממש קצרה, חוש הריח שלנו ממש קצר ביחס ליצורים אחרים. זאת אומרת, חיל המודיעין שלנו, שזה חמשת החושים שלנו, הם מוגבלים. ומכיוון שהם מוגבלים, אז האינפורמציה שהם אוספים מסביב, כדי להעביר למעבדה, לאיבוד נתונים, שזה בעצם השכל, היא מוגבלת, והמרכזייה הזאת שמעבדה לאיבוד נתונים, שזה בעצם השכל, מאבד אינפורמציה חלקית, יחסית, לפי החשיפה שלה עם המציאות. סתם דוגמה קטנה, שמיעה של כלב. שמיעה של כלב עם משרוקית חרש, היא כזו שהוא יכול לשמוע שריקה שאנחנו לא יכולים לשמוע כשאנחנו נעמוד ליד אותו שופט. באותה תחרות כלבים. נעמוד לידו, לא נשמע את משרוקית החרש. וכלב שנמצא בתל אביב, והמשרוקית, והוא שומע דרך המדיה, דרך, לא יודע מה, דרך התל אביב נמצא בבית, הוא לא, משום מה, הוא לא הגיע לתחרות, אבל התחרות התנהלה בלונדון, לא יודע, כי הבעלים שלו היה חולה או משהו כזה. הוא יכול לבצע בתל אביב, בבית, בדירה, את הפעולות, כשהוא שומע את המשרוקית חרש דרך המדיה, דרך התקשורת, מלונדון לתל אביב. אנחנו, איך אנחנו בכלל, השמיעה שלנו מוגבלת, החושים שלנו מוגבלים, החשיפה שלנו, לא, אנחנו נמצאים פה בצד הזה של הכדור, לא יודעים מה קורה בצד השני של כדור הארץ. כל האיסוף נתונים הוא רק לצורך החיים שלנו העכשוויים, בצורה כל כך מצומצמת, שהחשיבה שלנו כל כך יחסית, ולכן התבונה שלנו והמסקנות שלנו הן יחסיות, ואין לנו תפיסה אבסולוטית, תפיסה מוחלטת. ויותר מזה, גם מדענים שבאמת חוקרים ובודקים ובעצמם מעידים, כמו למשל מרק פלנק, מהפילוסופים של המדע,
הוא טוען שתמיד מעגלי המעגלים הבלתי נודעים, אנחנו מרחבים כל הזמן את מעגלי הידע שלנו, אבל תמיד הבלתי נודע, המעגלים הבלתי נודעים יישארו יותר גדולים, אינסופיים, כי יש אינסוף בחוץ, אז מה זה משנה אם אתה מגדיל את מעגל הידע שלך? תמיד יהיה אינסוף מחוץ לאותם מעגלי ידע שיש לך. ותמיד מה שלא נדע יהיה גדול יותר מה שכן נדע. גם ניוטון כותב את אותם דברים, הוא אומר, אני אמנם חתן פרס נובל ובעיני אנשים אני נחשב לגאון המדע, אבל בעיניי אני אוסף ילד קטן שאוסף צדפים על החוף, ובעצם כל הסודות של היקום, כאילו כמו שהאוקיינוס מחסה כל כך הרבה סודות וכל כך הרבה דברים שהם לא נראים לעין, כך בעיניי היקום רובו סוד אחד גדול, הוא מעלים את כל הסודות. אני בעיניי כילד קטן שעושה צדפים על החוף. זה מה שאני יודע על הים הגדול. למעשה, ככל שהוא כותב, ככל שאנחנו כובשים את פסגת ההר, אנחנו חושבים שאנחנו כובשים את פסגת היוניברס, וכשאנחנו מגיעים לפסגת ההר, אז אנחנו מגלים רכס הרים גבוה יותר. כשאנחנו מטפסים גם אותו, אנחנו מגלים רכס הרים עוד יותר גדול, וכך הדברים נמשכים עד אינסוף. אנחנו לא תמיד נדע ככל שאנחנו יודעים יותר, אנחנו יודעים כמה אנחנו יותר קטנים, כמה אנחנו לא יודעים, וכמה בעצם אנחנו תמיד נשאר לא יודעים. אז זה נאמר, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, כי לא דרככם דרכי, יבואו דרכי מדרככם, כי גבוה שמיים על הארץ. העניין הוא שלא רק שהבריאת היקום, פלאי היקום, מעוררים אותנו מתוך ההתבוננות ליראת שמיים, אלא זה אוקיי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בראשית ברא אלוקים, אבל יציאת מצרים, הסיפור של יציאת מצרים זה בריאת העם, זה יצירת העם היהודי. לכן פה, עם זו יצרתי לתהילתי לספר, הוא כאן הולדת העם היהודי. ופה הסיפור, עוד פעמים כשמסתכלים על הכוזרי, איך שהוא בא ומנסה לשכנע ולהראות את האמיתות של התורה, הוא לא מתחיל עם בראשית, הוא מתחיל מאיפה? ממקום אחר, מיציאת מצרים, ממעמד הר סיני, מהולדת העם היהודי וממעמד ההתגלות. לא, מסיבה אחת, כי בעצם פה יש את הקשר בין אלוקים, בין אלוקים והבריאה, אלוקים ואדם, בצורה של התגלות כלפי המין האנושי, בדרך של נבואה וחיבור ישיר לישראל, כן? לא בצורה של, נכון, בריאת היקום, אז בריאת היקום זה בריאת כל היצורים, זה גם בריאת האומות האחרים, אבל לכן בראשית זה עדיין לא מחבר אותנו דווקא אל הדת היהודית. מה מחבר אותנו דווקא אל הדת היהודית? דווקא הסיפור של יציאת מצרים, אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים, ודווקא מעמד הר סיני, וכך בוחר באמת הספר הכוזרי מסיבה אחת, כי הוא בא לומר לנו את מה שאנחנו רוצים לשמוע עכשיו בעניין של צדיק ורע לו, משה וטוב לו. לומר לנו שאלוקים מעורב בהיסטוריה, לא די שהוא ברא את היקום, אלא פה בסיפור יציאת מצרים, והסיפור של העם היהודי, והחיבור, אתם עדי נאום השם ואני כל, ועדי התגלות במעמד הר סיני, דע לך שאלוקים מעורב בהיסטוריה האנושית, והוא משנה את הזוויות שלה, והוא מתכנן אותה, במתכנן של ההיסטוריה האנושית. כי הוא מעורב בהשגחה פרטית, בכל מה שמתרחש, בכל מאורעות ההיסטוריה. ממילא, כאן השאלה היא בסך הכל גדלה יותר, כי אוקיי, אם הקדוש ברוך הוא ברא את היקום, והוא ברא אותה ונטש את היקום, בסדר, זה כאילו, יש את הפילוסופים של יוון, אפלטון, אריסטו, שהאמינו שאלוקים הוא נשגב, הוא לא מתעניין במה שעושים בני אדם, הוא ברא את היקום, אבל הוא נטש אותו, אבל וסתם כדי להגיב על העניין הזה, התפיסה הזו, התפיסה שמענישה את אלוקים, הופכת אותו להיות בן אנוש, כי בסך הכל מה שקטן בעינינו, אז אנחנו אומרים שהוא גם קטן בעיניו, ומה שגדול בעינינו, אנחנו אומרים שהוא גדול בעיניו, אנחנו לוקחים את אותם מושגי יסוד אנושיים, ומטילים את זה על האלוקות. מי אמר? האלוקים, כיוון שהוא אלוקים, אז כל המושגים שלו הוא שונה. ואם זה כך, אז מי אמר שהקטן אצלנו קטן שלו, והגדול שלנו
זה הדבר הגדול הגדול אצלו. ברגע שבא האצלות הנדרלית הזו, הם עושים את זה, הם בעצם כאילו אומרים, אני יודע את האלוקות, זה לא נכון. הקימו מחוץ לו לכל המושגים האנושי, ואין להעניש אותו, ואצלו, דבר גדול גדול, דבר קטן, לא אנחנו מחליטים. הוא מחליט. איך נדע? לא נדע. מתי נדע? כשהוא יתגלה אלינו ויגיד לנו. איפה הוא אומר לנו? בתורה. אם הוא אומר לי להניח את הקוביה על הראש, והוא אלוקי היוניברס וברא את כל היקומים ואת כל ה... ואת ה... ואת כל היוניברס האינסופי הזה, והוא אומר לי להניח קוביה על הראש או לא להדליק 20 וט במנורה של 20 וט ביום שבת, ואני משאול את עצמי רגע, אבל זה דבר קטן, מה אכפת לו? מה, הוא עם כל הגודל שלו, זה כל מה שמעניין אותו, והתשובה היא, הוא אומר לנו שזה מה שמעניין אותו. אז אנחנו לא יכולים לבוא ולומר, לא, זה דבר קטן, זה לא צריך לעניין אותו. זה האנשה של אלוקים. ולקחת עולם המושגים האנושי שלנו ולומר, אלוקים חושב בדיוק באותה צורה, עם אותן מגבלות חשיבה ואותן דפוסי חשיבה, ולמעשה, מתוך שהתבונה האנושית היא בתוך גבולות הטבע, אנחנו כאילו מכניסים אותו לאותן מגבלות של טבע, ואומרים, גם הוא כבול אליהם, וגם אצלו עולם המושגים של קטן וגדול זה כמונו, ולכן יש עליו הרבה קושיות. האלוקים הוא מחוץ לגבולות הטבע. ועולם המושגים שלו הוא מחוץ ל... הוא בלתי מושג, הוא בלתי נתפס. ומכיוון שכך, רק הוא בהתגלות יכול לומר לנו מה חשוב לו ומה לא חשוב לו. הוא עשה את זה למד הר סיני. למד הר סיני אומר לנו מה חשוב לו ומה לא חשוב לו. וכיצד להפעיל את היקום הנורא והגדול הזה. על ידי אותם תרי"ג מצוות, ועל ידי תשובה, ועל ידי קשר ישיר איתו, ועל ידי תפילה, ועל ידי תורה. וזה חיבור עם האלוקות, אז זאת תכלית הבריאה. כשהוא בא ואומר לנו מה חשוב ומה לא חשוב, תבונה אנושית לא יכולה להגיע לזה. אין לה סולם לטפס לאלוקים. לכן היה מאוד חשוב שאלוקים כן יתגלה לאנושות, והוא בעצמו יאמר לנו את הדברים שחשובים לו. כי התבונה האנושית היא מוגבלת. וכיוון שהיא מוגבלת, והיא גם יודעת שהיא מוגבלת, והיא מבינה שאין לה סולם לטפס אל האינסוף ולהבין אותו, אז מה שנצרח כדי שנוכל להבין את הדרישות שלו, ששהוא יאמר לנו מה, והוא יאמר לנו את זה רק על ידי התגלות, ולכן רק ההתגלות במעמד הר סיני, היא שורש להתחיבור אל האלוקות ולהבנת האלוקות, להבנת הרצון האלוקי. אז אם זה כך, אחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מעורב בהיסטוריה, ואחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא זה שעושה לכל המעשים, ואז השאלה היא פה, באמת, כן, צדיק ורע לו רשע וטוב לו. אחד מהדרכים שאני רציתי לענות על ה... להתייחס, לקרב את זה לשכל, או לענות על שאלה הזו, אני לא יכול לענות על השאלה אם משה רבנו שואל אותה, ואם אם, אם, הנביא ירמיה שואל אותה, ונביא חבקוק שאל, ודוד המלך כותב את הדברים, כאילו. כן, הנה אלה רשעים בשלבי ארץ יסגו חיל, וכל ספר איוב מברר את העניין הזה. אז בסופו של דבר, השאלה אם אנחנו יכולים נוכל לענות על הדברים, התשובה היא, אנחנו נוכל לקרב את זה לשכל. לקרב לשכל זה להבין, כמו שאומר הרמב״ם, שישנם דברים שהתבונה האנושית איננה מבינה אותם. אנחנו רואים את זה הרבה, רואים את זה הרבה בעולם. אחת הדוגמאות הטובות, אפילו המדעיות הטובות, זה אפילו דברים פשוטים, דברים חומריים, כמו למשל המחקר של קרני השמש. אז השאלה אם באמת קרני שמש, זה בנים מחלקיקים או גלים? מה זה אומר חלקיקים או גלים? גל זה צורה של התפשטות של דבר רוחני, וגל מתפשט בצורה גלית. אם ניקח אבן ונזרוק את זה לתוך אגם, אנחנו נראה גלים גלים, התפשטות של גלים, כל הכיוונים. דברים רוחניים מתפשטים בצורה של גל, במעגלים, ודברים גשמיים מתפשטים בצורה קווית. אז אם זה חלקיק, אם קרני השמש שהם בנויים מחלקיקים, מתפשטים בצורה קווית, יש להם משקל, יש להם מסה, כי זה דבר גשמי, וזה חלקיקים.
אבל אם קרני השמש זה דבר רוחני, זה פשוט בצורה גלית, אין לזה מס, אין לזה משקל. זה דבר רוחני, זה לא דבר גשמי, אז מה זה בעצם? שאלה שעמדה לפני המדע. ובאמת ב-1801, המדען שמתנהל מעבדה, הציג את המחקר שלו, והראה שבעצם קרני השמש הם חלקיקים, זאת אומרת יש להם מסה, מתפשטים בצורה קווית, ובעצם זה דבר גשמי. אלא ש-25 שנים אחרי זה, הבן שלו גם כן קיבל פרס מדעי חשוב ומכובד, הוא הוכיח בדיוק את ההפך, שקרני השמש מתפשטים בצורה גלית, ובעצם אין להם מסה, אין להם משקל, ובעצם קרני השמש דבר רוחני. עוד 50 שנה עוברות, מדען נוסף מגלה שהאבא צדק ולא הבן, ושוב פעם הוא מוכיח בדיוק את ההפך, ושוב פעם קיבל פרס מדעי גדול, והמדע עומד ככה, תמה, כל הקהילה המדעית לא יודעת מה לעשות, מה האמת, מה, קרני השמש זה דבר גשמי או רוחני, זה גל או חלקיק, זה מתפשט בצורה קווית או בצורה גלית, מה זה הדבר הזה? והנה מגיע אלברט איינשטיין ומסביר לקהילה המדעית, עם תורת היחסות שלו, מסביר שזה שניהם ביחד. אז זה יכול שניהם ביחד. זה או שזה דבר גשמי, או שזה דבר רוחני, או שזה בצורה כזו. אז הוא אומר, המציאות היא נשגבה מאיתנו. תלוי, אנחנו כשאנחנו בוחרים את המציאות, המציאות לא חייבת לנו שום דבר. אנחנו יצורים מוגבלים. אם נשתמש בכלים מסוימים, בתנאי מעבדה, בכלים, ובכלים מסוימים, נגלה שהתשובה היא אחת, היא א'. אם נשתמש בכלים אחרים, בתנאי מעבדה אחרים, נגלה שהתשובה היא ב'. המציאות מבחינתנו נראית או א' או ב', אבל היא כשלעצמה, היא יציר כפיו של אלוקים, היא נשגבה מבינת אנושי, היא נושאת הפכים, היא מעבר לתבונה האנושית. מה יש שם בחוץ? לא יודעים. אנחנו יודעים רק מה ראינו על פי בדיקה מעבדתית. אם משתמשים בכלים כאלה, מגלים כך, משתמשים בכלים אחרים, מגלים כך. מה יש שם באמת אלו מעבר אלינו? לא יודעים. מציאות היא נשגבה מבינת אנוש. למעשה, נפסק להלכה במדע שזה גם זה וגם זה. אז אם לדברים יחסית גשמיים, אנחנו מבינים שזה גם זה וגם זה, ברור לנו שגם בעניינים רוחניים יש כזה דבר שהוא נושא הפכים, כי התבונה האנושית היא מוגבלת, היא בעצמה מוגבלת. אנחנו יכולים לראות את המוגבלות של התבונה האנושית מבחינה מדעית. המדע קובע שהתבונה האנושית מוגבלת. אנחנו רואים, למשל, יש דוגמה לזה בתורת הקוונטים, ומי שמביא את זה זה פרופסור בואנובר, הוא מביא דבר מדהים. הוא מראה שכשיש, כאילו, הוא מנסה להסביר את תורת החלקיקים, אז הוא אומר שחלקיקים כשהם עוברים, אז נניח שיש שני שערים, כן? ואני זורק כדור. אז כדור יכול להיכנס או בשער אחד, או בשער א' או בשער ב', הוא לא יכול להיכנס בשניהם יחד. כי הכדור הוא כדור, חלקיק הוא חלקיק. אבל אז הוא אומר, כזה דבר מדהים, שכששמים מצלמה ומתבוננים בשערים, כדי לראות איך מתנהג החלקיק, אז הוא ייכנס או באלף או בבית. הוא לא ייכנס בשניהם יחד. אבל תופעה מעניינת שכשלא שמים שם בקר, וכן, ולא בוחנים את התופעה, אז החלקיק עובר בשני המקומות יחדיו, בו זמנית, בשני השערים הוא עובר. זה קצת לא מובן, איך יכול להיות בתורת הקוונטים, בתורת החלקיקים, שהחלקיקים האלה עוברים בשני השערים. הרי זה דבר לא הגיוני. גם יותר מזה, מה למדנו? שהמציאות היא לא מציאות יבשה. אלא, זה תלוי אם מסתכלים עליה או לא מסתכלים עליה. פתאום יש פה את המעורבות האנושית. תלוי, אם בני אדם מסתכלים על התופעה, אז יכול להיות שהמציאות תתנהג בצורה מסוימת.
הם לא מסתכלים על התופעה, הם לא ממש מניחים שם פקח מתבוננים בתופעה, אז המציאות התנהג אחרת. זאת אומרת, שאנחנו חלק מהמציאות, ואנחנו חלק מהתופעה הכללית הזאת, אז אנחנו בעצם משנים, בעקבותינו גם משתנים דברים במציאות. זה מידע תורת הקוונטים. זאת אנחנו, המציאות היא כל כך מורכבת, שהיא כל כך נסגרה מבינת אנוש, מסיבה אחת, כמו שאומר אחד מהפילוסופים במדע, הוא כותב, התבונה האנושית היא חלק מחידת היקום. מכיוון שהיא חלק מחידת היקום, אז היא לעולם לא יכולה לפתור את כל חידת היקום, כי היא רק חלק. איך ייתכן שחלק יפתור את כל, את כל, את הכל? הרי הוא בעצמו חלק מהחידה. לכן, לעולם לא יכולה לפתור את חידת היקום. זה מה שמגיעים מדענים היום. מדענים היום מגיעים למסקנה שהתבונה האנושית היא חלק מחידת היקום. גם התבונה האנושית נבראת. היא גם כן ברואה, היא גם כן חלק מהטבע. איך היא תפתור את כל חידת הטבע כולה? היא לא יכולה לפתור את כל חידת היקום, היא רק חלק. אגב, יותר מזה, הוא מסביר את זה בטוב טעם ודעת ואומר, כשמדענים לוקחים חלק מהמציאות ומתבוננים בו, הם לוקחים חלק מהמציאות ומתבוננים בו, זה לא דומה, לאם מסתכלים על כל האינפורמציה של כל המציאות יחד כיחידה אינטגרטיבית, הוליסטית, שלמה, מנקודת מבט של אלוקים. כי כשאתה לוקח רק קטע מהמציאות ובוחן אותה, בסדר, אתה יכול להגיע למסקנות מסוימות, אבל כשאתה לוקח את כל האינפורמציה יחד, אתה מקבל תמונה אחרת. זה כבר, זה כמו להסתכל על תמונה דו-ממדית ותמונה תלת-ממדית. תמונה תלת-ממדית נותנת לך הרבה יותר אינפורמציה מתמונה דו-ממדית. ומה קורה אם, אני זוכר שכשהייתי במצבה, אנחנו עמדנו להיכנס לעזה, נתנו לנו סלום אווירי. הסלום אווירי זה מפה. כשתסתכל על המפה, סתם ככה אתה רואה מפה. אתה לא יכול לראות את השבילים ואת הבתים, אבל יש מכשיר כזה מיוחד שנקרא סטריאוסקופ. אתה שם את המשקפת הזאת על המפה, כשאתה מסתכל על המפה, פתאום אתה רואה את הבתים עומדים, אתה רואה תלת מימד, אתה ממש רואה את השבילים, בדיוק אתה יודע איפה להיכנס, איפה לא להיכנס, אתה יודע איך זה נראה בשטח. וכל קצין צריך לדעת איך הדברים נראים בשטח כדי להכיר אותם לפני שהוא נכנס לשטח. הוא לא רוצה לסכן את עצמו ואת החיילים שלו להכיר את השטח. אז הסטריאוסקופ עוזר לו כי הוא רואה בתלת מימד, לא בדו מימד. זה שונה לחלוטין. לא דבר גם פה, אנחנו מסתכלים, בצורה כל כך שטחית על המציאות. מי אמר שהטוב הוא טוב? מי אמר שהרע הוא רע? מי אמר שבאמת הצדיק הוא צדיק? מי אמר שהרשע הוא רשע? וכי אנחנו בוחנים את נסתרות הלב ויודעים באמת לאשורם של דברים מי צדיק ומי רשע. הרי אפילו שמואל הנביא כשהוא בא למשוך את אחד מבניו של ישי למלך, הוא לא ידע, הוא הרואה, לא ידע לראות ולומר שהבן הבכור של ישי הוא לא והבן השני לא. אדם יראה לעיניים ונאמר לנביא שמואל, כן, והשם יראה ללבב, אז זה רק הקדוש ברוך הוא נסתרות דרכי השם. כן, אנחנו אומרים, הנסתרות להשם אלוקינו ונגלות לנו ובנינו. אז לנו יש רק נגלות, להשם יש את הנסתרות. אז הנסתרות הן א', מי אמר שהרע הוא רע? מי אמר שהטוב הוא טוב? בעולם המושגים שלנו החלקי, הדברים בהחלט, בהחלט נראים רק בפרספקטיבה מאוד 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 צרה של נקודת מבט של 70 שנה, 80 שנה, לעומת הנצח. הם נראים מנקודת מבט של פרק חיים אחד, לעומת מאות פרקי חיים אחרים. הם במסכת רצופה אחת של כל המעשים. אנחנו לא רואים בדיוק איפה כל אדם היה, איפה היית ביוסדי ארץ, אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, מחקירה. איפה היית באדם הראשון? איפה היית באדם הראשון? איפה אתה מושרש באדם הראשון? כמה היית שותף בהחלטה לחטוא ולמרוד בי כשאדם הראשון החליט לאכול מפרי המרד? כמה טעמת ונהנית מהחטא? כי כל איבר נהנה בצורה אחרת. כל איבר שייך להחלטה בצורה אחרת. המוח
מקבל החלטה לעומת הרגל, כן, אז, או הציפורן, לא משנה, אבל כל איבר. אז זה בדרך משל, כך כל בני אנוש, הם מרכיבים את האדם הגדול, את האדם הראשון. כלומר שעם ישראל זה נשמת האדם הראשון, רומת העולם, מגופו של האדם הראשון. אבל הכל פנים, יש כמובן, אולי חסידי רומת העולם, אולי איברים פנימיים בתוך האדם הראשון, אבל עדיין איברים, איברי גוף. האדם, עם ישראל זה כהנים, כהנים לוויים ישראל, כן, זה כלי, זה נפש והנשמה של האדם הראשון. וזה הפנימיות, כן, של האדם הראשון. איך אומר הזוהר, כותב, דבר מוביל, אומר שהכבד עצמו הוא מקבל את כל אדם, הוא הפילטר של אדם. אבל הכבד עצמו נותן מעשר ללב, מעשר דם, את המעשירית דם המשובחת יותר, הוא נותן, המזוכחת יותר, הוא נותן ללב. והלב זה הלוי, אבל זה המעשר. אבל גם הלוי צריך לתת מעשר מן המעשר למעל המוח. וככה המוח מקבל את העשירי דם המשובח הזה יותר, מהדם המזוכח יותר שיש בלב, עובר למוח. אנחנו זה הדרך, כמו שבסופו של דבר, זרע הקודש גם כן נמשך גם כן מתוך הדם עצמו, וזה הבחינה המשובחת יותר, שאפשר להיות בעצמו לה, הקוד הגנטי והצופן הגנטי והסוד הגדול שמונח שם וקבוע בתוך זר הקודש, אז זה למעשה הדבר המשובח ביותר, כן, שמגיע לקודש הקודשים, מה שנקרא. אבל הנקודה שאנחנו צריכים להבין זה, בסופו של דבר, זה איפה היית באדם הראשון? כמה, מה התיקון שלך לא דומה לתיקון שלי, ולכל אדם, איזה לכל מסכת הגלגולים, כל רעמך בגלגל, שאדם הראשון, כל אדם עובר. ומעבר לכל, כן, ובכל גלגול, מה קרה איתו, ואיך בדיוק הוא תיקן. הבשורה הטובה היא שכל מה שתוקן, תוקן, ועולה למקור שורשו, ולא ניתן לקלקול יותר. ומה שתוקן, מסייע למה שלא תוקן, ויורד חזרה בגוף נוסף כדי להתקן ולהשלים את תיקונו. וכך בעצם העולם הולך ומשתלם. וכפי שאנחנו רואים בסוד הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא, וכך בעצם בסופו של דבר, בן אדם יש תרג ניצוצות בנפש, תרג ניצוצות ברוח, תרג ניצוצות בנשמה, וכמובן אבות הקדושים זכו לנפש ובנשמה בפרק חיים אחד, אבל לא כולם זוכים לזה. יש שזוכים, שצריכים לעבור כמה מסכת חיים כדי לתקן את הנפש. וכל אחד מתקן מספר ניצוצות בנפש. ואחר כך בחינה של תיקון הרוח, ואחרי זה תיקון, בחינה של תיקון הנשמה או ניצוצות בנשמה. ובכן זה הדרך. אנחנו לא יודעים לעמוד על הדברים, ואין לנו בכלל עומד הדעת כדי בכלל לומר מה זה רע ומה זה טוב. אחת הדוגמאות שאני אוהב לתת כדי להבין את הדבר הזה באמת טוב, אני זוכר שנכנסתי למוזיאונים בניו יורק, באפסטייט ניו יורק, כל מיני מקומות, כל מיני מוזיאונים, אבל אחד מהמוזיאונים היה מוזיאון של ציורים, של כל מיני אומנים, מדורי דורות, אדמה, לא אגיד שמות, לא צריך, אין צורך בזה, אבל אני זוכר שעמדנו כקבוצה של כאילו תיירים, והמדריך שם במוזיאון, מראה תמונה שהיא בעצם חלק ממנה לא רואים, חלק ממנה יש סדין. הוא שואל אותנו מה אנחנו רואים. חלק מהתמונה מחוסה, חלק מהתמונה מגולה. ומה שנראה לנגד עינינו זה, אני זוכר משהו כזה שזה נראה כאילו סוס רתום למחרשה. וזה נראה כאילו מסדר, וסוס כאילו חושב. אני לא יודע איך בדיוק זה יתהפך, אבל כשהוא הוריד את הסדין, אחרי שכולם אמרו בערך פחות או יותר מה הם רואים, זה נראה קצת ציור אבסטרקט, אפשר לומר אולי לא רק סוס חורש במחרשה, אפשר לומר עוד איזה, אולי איזה חצי פרצוף או כל מיני כאלה דברים, אבל פחות או יותר כולם אמרו שזה נראה כמו סוס אותו למחרשה. בסופו של דבר, אחרי שהוא הוריד את החלק סדין שכיסה
חלק מהתמונה זה היה נראה פתאום משהו כמו שפן עם גזר, ומלא לגמרי משהו אחר לחלוטין. מה שרציתי לומר, ואנחנו נמצאים כרגע לחודש החיים הסליחות, אנחנו כולנו יודעים שיש דין ויש דיין, אנחנו הולכים להגיע לראש השנה, ואנחנו כולנו רוצים לעמוד בדין, כולנו רוצים לזכות בדין. נכון שבסופו של דבר, המלך שהולך לשפוט אותנו, כן? הוא בעצם אבינו שבשמיים, והוא שופט אותנו כבנים בעזרת השם, כי נפסק להלך כמו רבי מאיר, ולא כמו רבי יהודה, שרבי יהודה אומר, אם עושים רצונו של מקום, נקראים בנים. לא עושים רצונו של מקום, נקראים עבדים. רבי מאיר אומר, אפילו לא עושים רצונו של מקום, נקראים בנים למקום. נפסק להלך כמו רבי מאיר, זה אנחנו בנים למקום. אם כבנים, כעבדים, אנחנו רואים את זה, אבל בסופו של דבר להלכה נפסק כמו רבי מאיר. אז אם כבנים, בנים אתם לה' אלוקיכם. אז בן שעומד לפני השופט, והשופט אביו, ודאי דן אותו במידת החסד והרחמים, וודאי שאנחנו צריכים, אבל לכל פנים, גם שזה כך, וצריכים לדעת שראש השנה זה חג, זה לא רק דין, זה חג, כי זה, אנחנו שמחים לפני המשפט הזה, מסיבה אחת, כי זה אבא שלנו. אנחנו הולכים לצאת זכאים בדין, אז אנחנו שמחים. כן? משל, למה הדבר דומה? שני אנשים שהולכים לדין, ושניהם אחד שמח, השני עצוב, ואותו אחד שצריך לשאול אותו, למה אתה עצוב? יש לי משפט, מה אני חתור שני? אני לא יודע מה יהיה, אני נורא פוחד, מה יהיה, מה יהיה גזר הדין? לא יודע מה יהיה גזר הדין. אבל למה אתה שמח? למה אני שמח? אני שמח כי השופט זה אבא שלי. אז אנחנו הולכים לקראת יום הדין, אנחנו הולכים לקראת יום הדין, זה בעצם אבא שלנו, אבל לא רק, צריך לסכל לא רק על הדין, אלא מה באמת אנחנו רוצים, מה התכלית בחיים שלנו, מה באנו לעולם, מה היינו רוצים להשיג בכל המרוץ המטורף הזה של לידה, גדילה, צמיחה, ילד, נער, איש, זקן, מה אנחנו רוצים להשיג בכל המסכת חיים הזאת? לאן אנחנו רוצים כל זה? לאכול, לישון, לקום, לאכול, לישון, לעבוד. מה התכלית? אנחנו נמצאים בעולם התיקון, התכלית היא ברורה, לתקן. לתקן עולם במלכות שלנו, לתקן את עצמנו, כן, נכון. אבל התיקון שלנו נקשר במלכויות, בזיכרונות, בשופרות, במלאכת הקדוש ברוך הוא, בעולם, תיקון עולם. אז כשאנחנו נאבקים על כבוד השם בעולם, כשאנחנו נאבקים כדי להציל יהודים אחרים, כשאנחנו נאבקים על כבודו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו בוודאי ובוודאי רוצים להציל כמה שיותר יהודים, שכמה שיותר יהודים יגיעו לדין ויעברו את המשפט הזה כדי קבאי וכדי קייאות, וכולם יזכו לגאולה, וכולם יזכו לתחיית המתים. לא היינו רוצים להגיע לגאולה שינצלו רק מספר אנשים בודדים. אני רוצה להגיע למצב שבו לא מתי מעט יגאלו, אלא כל עם ישראל יגאל. זה נקרא אהבת ישראל, זה נקרא אהבת חינם. אז מה צריך לעשות? צריך כן ללכת ולעורר ולנסות להשפיע על ישראל, לא רק לדאוג לעני עצמי שלי. וכשאדם באמת תורתו היא תורת חסד, אז גם כשהוא לומד תורה, הוא לומד תורה, הוא יודע שהוא רוצה להמשיך חסד על כלל ישראל כדי שתהיה התערות הדלאלה, כדי לעורר נשמות שנמצאות בשול תחתיות, כדי שתהיה התערות הדלטטה, בסופו של דבר, על ידי התערות הדלאלה לפחות להתחיל, להדליק את הניצוץ, כדי שאולי מזכי הרבים שהולכים ומנסים להרים מבורות נשברים, נשמות שהלכו לחפש מים מבורות נשברים, להחזיר אותם חזרה ויצליחו, איך על ידי זכות של כלל ישראל, על ידי לימוד התורה, לתורת חסד. על ידי זה שבסופו של דבר גם אנשים לא רק לומדים תורה לעצמם, אלא הולכים, עושים פה שיעור תורה, ומלמדים כאן ומחפשים להציל עוד נשמה, ולהאיר ולהדליק עוד נשמה, ולהפיץ את האור הגדול הזה, כדי להמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, אבל אנחנו צריכים להמליך מלכות השם, לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שכל המקום שנגיע, אנשים יראו אותנו, אז הם יראו, כן,
הם קבלו על מלכות שמיים, הם יתעוררו להמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ויהיה קידוש השם, כי זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להמליך מלכותו, אנחנו רוצים לתקן עולם במלכות שלהי, אנחנו רוצים להביא את הגאולה, ואת הגאולה ברחמים, חסד וברחמים. זה גם כל עניינו של ספר הזוהר, של בי ספרי פקומים, גלותה ורחמים, שעל ידי, אחד הרבי שיום ברוך הוא, על ידי ספר הזוהר, אז עם ישראל יגאל ברחמים. כי זה שעם ישראל יגאל, זה הבטחה. יש ברית עם הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אמר לנו, כן, אנחנו נגאלת, אנחנו דרכנו תתגלגל גאולת העולם, זה אין ספק. השאלה היא איך היא מתגלגלת דרכנו. האם בדעתו יצדיק צדיק לרבים, או בהבנותיהם הוא יסבול. האם קיבס ביין לבושו, או חלילה בדם ענבים סוטו. האם הביאה מבית היין ודגלו עליי אהבה, מבית תשובה, או האם חלילה בסבל ואיסורים. גם המינונים, גם המינונים של כמה יסבול, כמה עם ישראל סובל עבור האנושות כדי להביא את הגאולה, וכמה עם ישראל לא סובל, גם זה נמדד בכמה תשובה יש בעם ישראל. כי זה התכלית, התכלית היא להשיב את, את העולם מהמרידה הגדולה של החטא, של ההדעה, של החטא הקדמון של האדם הראשון, ולהחזיר את האנושות כולה לבחינה של חדש ימינו כקדם, לגן עדן מקדם, לבלע את המוות לנצח, למחות דימה מהכל פנים, ולהוביל את האנושות לגן עדן מקדם, לתיקון עולם במלכות שדיים. אני רציתי לומר שגם הפרשה שלנו, פרשת שופטים ושוטרים, יש יסוד גדול שאנחנו יכולים לראות, ומי שמביא את זה, הצנזר רבי מדבר על זה, מדבר על דברים ממש נשגבים, שאני הייתי רוצה לשתף אתכם, כן מעוררים. הוא כותב דבר מבהיל, אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, כל העניין של מלחמת היצר, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, כן, אז הוא אומר, תדע לך שזה ממך. עם רב ממך? ממך. זאת אומרת, מאיפה יש להם עם רב? כאשר אנחנו חוטאים חס וחלילה, אז להם יש עם רב. כי עשית רעך הם כלום כלום מצד עצמה. כל השפע הרב שיש לה, זה עמך. אנחנו רואים את לומות העולם יושבים בבתי השן שלהם, ואנחנו רואים את הגלות וצער גלות השכינה, אנחנו רואים שהתפארת וההוד והאושר נמצא אצל לומות העולם, והם ישראלים, זה עמך. כי הקדוש ברוך הוא תלה את הכל בעם ישראל. ואיך אומרים, אנחנו רואים ככה, צור ילידך תשי, ותשכח כן לחולך, אנחנו יכולים להטיש פמליה של מעלה, כוחו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים לתת עוז לאלוקים, תנו עוז לאלוקים, אנחנו יכולים לתת עוז לאלוקים, אנחנו יכולים להטיש, כמו שקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, הוא ברא את זה עם התנאיה, שאנחנו יכולים להטיש כוחו של מעלה, אנחנו יכולים, שרק אם עם ישראל מתפעל, הוא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה מוריד שפע, אם לא, אז אין שפע והעולם, אבל יותר מזה, כשעם ישראל לא עושה רצונו של מקום, וצריך לבוא שפע, אז השפע הזה שכן יורד לצורך החיים והקיום, הוא קודם כל בא בגלות, לא, דרכנו, הוא יורד דרכנו, אבל הוא הולך לאומות העולם. עם ישראל מקבלים את הפירורים, כאילו חס וחלילה, ככלבים, כפירורים שנופלים מהשולחן לכלבים. אבל בגאולה זה בדיוק הפוך. הפשט הוא שמי שמוריד את השפע, אמור לקבל את השפע, הוא מקבל ראשון את השפע, ואומות העולם מקבלים כפירורים שנופלים מהשולחן לכלבים. אז התפארת וההוד והנצח וכל העוצמה והאושר, הוא יהיה פה, הוא אמור להיות פה. אבל בינתיים אנחנו רואים את צער גלות השכינה, אנחנו רואים את הגלות, ואנחנו רואים את הסבל, מסתכלים על כל מיני תופעות, ורואים איך אומות העולם מתעללים, באנו אפילו מנסים ככה להשתמש בערב רב כדי לפגוע, הורים באיזה גלות בתוך גלות אנחנו נמצאים. וזה צריך לצער אותנו, צריך לעורר אותנו
למה? לשבת להצטער סתם? לא. להבין את צער גלות השכינה, ולנסות להבין שרק על ידי תשובה עם ישראל עוזרים להיגאל, ולנסות לעורר כלל ישראל לתשובה, ולעורר לקידוש השם, ולעשות כל אחד צריך לעשות מעשה, ולעשות מה אני תורם, מה אני עושה בעת הזאת, כשיש חושך בעולם, כשיש גלות, הקדוש ברוך הוא יכול ברגע להאיר את העולם, אבל מה אני עושה? ברגע הזה שכביכול יש חושך בעולם, הקדוש ברוך הוא, אם חושך חסר ארץ ורפל לאומים, מה אני עושה למען הקואליציה של מלכות השם בעולם? האם אני בקואליציה, האם אני באופוזיציה, האם אני עושה מעשה להפגין את הנאמנות שלי למען הקדוש ברוך הוא בשעה של חושך, כי עוד מעט הקדוש ברוך הוא יאיר את העולם. ועוד מעט, כן, וזרחה לכם שימשי, כן, פשוט, וביום הוא יהיה אור, והקדוש ברוך הוא יאיר את העולם. וכמו שהשמש מאיר את המאיר בצהריים, ככה האמת האלוקית תאיר את העולם, וכל החושך וכל השקר, הכל ייעלם בבת אחת. וברגע הזה, זה בעצם יהווה מידת הדין, מסיבה אחת, כי האמת שתהיה כל כך גלויה, היא תשפוט את שופטיה, את אותם אנשים שנלחמו באמת, היו באופוזיציה נגדה, ומרדו בה, והמשיכו את החטא של האדם הראשון, ולא תקנו אותו. הוא לדיראון עולם, תולעתם לא תמות, אישם הוא תכבה. ולעומת זאת, אנשים שבאמת נלחמו בשעת חושך, בגלות, בשעה שבאמת, כביכול הייתה אפשרות לקום ולעשות למעשה אחר, וכביכול להצטרף לכל המיינסטרים, לכל הזרם הכללי הזה של, שמה, יש פה איזה אופנת מרידה. ולא, ובעת הזאת דווקא להיות נאמן לקדוש ברוך הוא, ולהיאבק למען האמת האלוקית, גם כשהאמת היא בזויה, וגם כשהאמת היא נהדרת, וגם כשירחת עם האסו, וגם כשאתה בוחר באמת בגלל האמת, ולא בגלל הפאר והאושר והעוצמה, אז אתה בוחר באמת מנקודת האמת שלה, שם האדם יבחן, תיתן אמת ליעקב. זה שאדם בוחר באמת בגלל שהיא אמת, הוא לא בוחר באמת בגלל שהיא כוח, בגלל שהיא חזקה, בגלל שלא, היא כרגע מושפלת, היא כרגע... ומי שבוחר בה זה אנשי אמת, וזה נקרא בירור. וזה בדיוק העניין של צרפתים כצרוף את הכסף, בחנתים כבחון את הזהב, ובחור בוחן אותנו, זה שהאמת היא באמת היא דלה וענייה, והיא מונחת בקרן זווית, ולכאורה הפופוליזם והאושר והכוחי ועוצם ידי והעולם מבלבל. השאלה היא מי נמצא עם הבורא ולא עם הנבראים. הצנזר רבי אומר משהו מדהים, הוא כותב שיש מחלוקת. המחלוקת שמופיעה במסכת סוטה, דף מ"ד, עמוד א', כתוב ויאספו השוטרים לדבר אל העם. רבי עקיבא אומר, כן, הירא ורך הלבב, מה זה הירא ורך הלבב שוב אל ביתו? כמשמעו, שהוא לא יכול לעמוד בקשרי מלחמה, הוא לא יכול לראות חרב שלופה. ולא, הוא פוחד מחרב שלופה, אז הוא חוזר למערכי המלחמה. רבי יוסי הגלילי אומר, הירא ורך הלבב, זהו המתיירא מן העבירות שבידו. קודם כל המעניין הוא שרבי עקיבא, על פי הקבלה מבחינה שניצוץ משיח בן יוסף. והוא מדבר על הירא ורך הלבב כמשמעו שהוא מפחד לראות חרב, שלופה, מפחד גשמית. רבי יוסי הגלילי הופיע בתיקון של ערב פסח. כן, שרבי יוסי הגלילי הוא בעצם ניצוץ נשמת דוד בן ישי. הוא כותב לו, הירא ורך הלבב זה שהוא מתיירא מן העבירות שבידו. הוא מדבר על הדברים הרוחניים. אנחנו רואים ממש כאילו חילוק בין משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ניצוץ משיח בן יוסף רבי עקיבא, וניצוץ משיח בן דוד רבי יוסי הגלילי. כשרבי יוסי הגלילי מסתכל פה על הפנימיות ואומר, המתיירא מן העבירות שבידו. ובא רבי עקיבא ואומר, ירא שלא יכול לראות חרב שלופה. את זה לא אומר הצנזר רבי, את זה אני אומר מתוך התיקון של רבי שמשון מאסטרופולי, אבל
הוא אומר, שרעתן זה רב אומר, שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. למה? נראה לומר, וזה כך גם כמסתבר, שזה כאילו, כגוף ונשמה, דברי רבי עקיבא ורבי עשיא גלילי, כפנימיים וחיצוניים את הדברים. נראה לומר, דאלו ואלו דברי אלוקים חיים, ודע ודע אחת היא. ועל פי מה שאמרו בגמרא במסכת ברכות, בסמך עמוד א', אהו תלמידה, דעה וכאזיל, בתרי דרבי ישמעאל, ברבי יוסי בשוקה דציון. התלמיד שהלך אחרי רבי ישמעאל, ברבי יוסי בשוק של ציון, חז ידה כמפחיד, הוא ראה אותו שהוא פוחד. אמר לה, חטאה את, אמר לו, אתה חוטא, שהרי כתוב בישעיה למד ג', פחדו בציון חטאים. ומי שלא חטא מעולם ואמונתו שלמה בהשם יתברך, אינו מתיירא. אז מי חוזר מערכי המלחמה? כל הירא ורך הלבב, מי שמתיירא מהחטאים, מי שמתיירא מחרב שלופה. בעצם בא צנזר הרב ואומר, אתה יודע מי מתיירא מחרב שלופה? מי שיש בידו חטאים. הוא כותב, זכורני פעם שהיה בעירנו קלויזנבורג, פוגרום, פוגרום, והפרעים השתוללו בחוצות וכל ה... כן היה. ובעת הייתה חתונה שלה הגיעה להשתתף אחד מבתי אבות, ראשי אבות בתי הדין. קודם כותב את השם שלו, אחד מהרבנים החשובים שם, הוא אומר, ואני בתור אמרה דאתרא הייתי צריך ללכת לסדר את הקידושים. אבל מחמת פחד הפוגרום נחבאתי במערה מפחד חמת המציק. עד שבאו ואמרו לי שהרב, שאותו הרב, האב בדין הזה, מחכה לי שיבוא. אז הלכתי אליו ומצאתי אותו יושב בבית בשלוות נפש, ולאחר מכן ערכו את החופה בחוץ כנהוג, וכשהלכו עם החתן במרוצה, מחמת הפחד, הוא מחה בהם, הרב, כן, אותו אב בדין, נייסוד כאן, ואמר שצריכים ללכת לאט עם החתן הדומה למלך, הוא ציווה לזמר תחת החופה כנהוג. אז ראיתי, אומר הצנזר רבי, איך שאדם מקיים בעצמו, השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? זאת אומרת שבא עם חובות הלבבות, כותב בשער אהבת, אהבת השם, בפרק ה', הוא כותב שאחד מן החסידים היראים ישן באחד מהמדבריות, ועד כנראה גזר על עצמו גלות, צער גלות השפינה, ואמרו לו, מה, אתה לא מפחד מן האריה, שאתה ישן במקום הזה? אתה לא מפחד מן האריה, נמר, חיות רעות? אז הוא אמר, אני בוש מאלוקים שיראני ירא זולתו. אני מתבייש מאלוקים שיראה אותי שאני מפחד ממשהו אחר, מהברואים, שמתיירא חוץ ממנו. והדעת נותנת, אומר צנזר, נותנת, כן, שהרי הכל בידי שמיים. אז אם הכל בידי שמיים, גם האריה בידי שמיים, וגם הברואים כולם בידי שמיים, וגם דעתם בידי שמיים, לב שרים ביד השם, לב מלאכים ביד השם. אם כן, אין מה לפחד מברואים אם אתה מפחד. מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. למה? כי בעצם כל הברואים נתונים בידיו של הקדוש ברוך הוא. כן? ואם בי חשק, כן? יקוים בי הפסוק בתהילים, על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפי בצני. גם ישמח משה, הוא מביא אותו, כן, הפטרה על פרשת ראה, כותב, הוא מביא מבעל העקדה, שהירא מאלוקים אין לו אלא יראה אחת מאחד, ואין לו יראת הברואים, שהוא מושל על הכל, ונמצא הירא בלתי, נמצא הירא בלתי ירא, זאת אומרת, מי שמתיירא מברואים, מבני אדם, בעצם לא ירא שמיים. והבלתי ירא, ומי שלא מתיירא מבני אדם, הוא הירא, ירא מאלוקים, כי זאת יראה אמיתית. ומי שאינו ירא אלוקים, יש לו כמה יראות, מכל הברואים שהם מושלים עליו. ולמעשה, כך מפרשים את הפסוק, בישעיהו, הן גור יגור אפס מאותי. מי גר איתך עליך ייפול? הן גור יגור פירוש שיש לו כמה יראות. היינו משום
באפס מאותי. משום שאדם שהוא לא מתיירא מהקדוש ברוך הוא, יש לו אפס יראה מהקדוש ברוך הוא, אם אלא יש לו הרבה יראות, הרבה מה לפחד, מהרבה ברואים, הקדוש ברוך הוא מביא עליו הרבה, הרבה פחדים והרבה, אולי זה אפילו, הייתי אומר, כלי טיפולי לכל מיני אנשים שיש להם חרדות. יודע דבר אחד, אין על מלבדו. והירא מאחד לא ירא מאף אחד. קורא ש... כן, שאדם ש... שכל... שאין אלוקים כל מזימותיו, אז הוא יש לו הרבה עירות. יותר מזה, מישהו ירא שמיים, אז מלא עוזר לו השם יתברך, ומילא יש לו צלם אלוקים. הוא מסביר מה זה צלם אלוקים. ששני העיניים, כל עין זה יוד, והאף עצמו זה הוו. יוצא שיש לו יוד, יוד וווו, שזה בעצם א', אלופו של עולם, שמע ישראל שם כן הוא שם אחד, שבעצם כשיש לאדם צלם אלוקים, כן? אז כאשר האדם ירא רק מהקדוש ברוך הוא, ולזה צריך אדם לשאוף, להתיירא רק מהקדוש ברוך הוא, ממילא, כשאדם יראה רק מהקדוש ברוך הוא, אין לו שום יראה אחרת. אין לו, יש לו צלם אלוקים על פניו. מילא, כשחיות רואות אותו, אז הן רואות שהוא לא מתיירא. לא סתם לא מתיירא בגלל שהוא גיבור. יש לו שונח על כוחי ועוצם ידי. את זה הם טורפים. אלא מכיוון שהאיש הזה, כן, אין לו שום יראה מברואים, אלא רק יראה מבורא, החיה, היא יודעת לראות את זה. היא רואה שיש לאדם יראה אמיתית, היראה לא בגלות. היראה הזאת היא יראה שממשיכה לאדם את, את, את השכינה הקדושה על פניו. אם היא לה כל הברואים, זה מה שאני רואה, מה שהאדם הראשון בגן עדן, כן, שהוא משל בכל הברואים, מכיוון שהייתה עוד צלם אלוקים, המברא בצלם. אז כל הברואים פחדו ממנו. כשהוא חטא, ממילא הוא קיבל הרבה יראות אחרות, ולכן כבר אחרת השדה יכלו יותר לשלוט באדם, אלא פחדים מכל מיני נבראים אחרים. אבל כשאדם מתעלה ומגיע למצב שבו הוא מוציא מהגלות, כן, יש אדם שנמצא בגלות, ויש אדם שיצא מהגלות, הגיע לארץ ישראל, אבל הגלות נמצאת בתוכו. כיצד לתקן את היראה, וכיצד לתקן את האהבה, באותה מידה, האדם צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אדם צריך לאהוב יותר מזה, הוא צריך קודם כל לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אין אהבה חוץ מאהבת השם. צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא בלבד. מתוך אהבת השם, הוא אוהב את ברואיו של הקדוש ברוך הוא. אבל אדם לא מקדים שום אהבה לאהבת השם. שום אהבה. כל אהבה כזאת שמקדימה את אהבת השם, היא אהבה בגלות. אדם צריך להוציא את האהבה מכל דבר, לתת אהבת השם, מכוח מה שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא מקיים את ציוויו, והוא מצווה אותו לאהוב את הבריאות, או לאהוב, ואהבת לערך כמוך, אז מילא הוא אוהב את, מתוך הציווי האלוקי, מתוך אהבת השם, יש אהבות אחרות. אבל אין שום אהבה שמקדימה את אהבת השם. אז הוא כותב ככה, מישהו ירא שמיים עוזר לו השם יתברך ויש לו צלם אלוקים, יתקיים לו ברכת השם ומוראיכם וחיתכם היא על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים, וגם מלאכם מעלה ושדים ורוחות יראים מפניו, והוא מושל בעליונים ובתחתונים, כי כולם יראים ומפחדים כשרואים עליו את שם הוויה, וממילא אין לו יראה מהברואים, והוא משל על הכל. לכן היית במדרש, שקודם המבול היו עריות ונמרים חשובים ביניהם כנימה בבשרו. וסך לי, כבוד קדושת האדמו"ר, זיה, כן, מצאנס, אחד מהרבנים של צאנס, שהיה פעם בוויין הבירה, הוא הלך לגן החיות, אשר שם, כדי לברך ברכת משנה הבריות. כשהוא עבר דרך הכלוב של האריות, קמו האריות והשתחוו לפניו. אנחנו לא כל כך במדרגה הזאת, שהם קומו האריות והשתחוו לפנינו, אבל לפחות,
לפחות כשאנחנו רוצים לעבור את השם, כדקבאי וכדקאיות, אנחנו צריכים ללמוד, ללמוד, כן, איך בדיוק לומדים את הקדוש ברוך הוא, לומדים מדניאל, לומדים את זה אפשר לומד את זה מהאור החיים הקדוש, שהצלם לוקים על פניו, כשאנחנו לומדים את זה מהאנשים שבאמת נפגשו עם חיות עריות, והעריות ראו צלם אלוקים על פניהם. כן. איתה במדרש, מה הקדוש ברוך הוא כתוב בו ונשגב השם לבדו? כך גם יעקב אבינו כתוב, יוותר יעקב לבדו. ויש פה שאלה גדולה, איך ייתכן שבאמת יעקב אבינו, כתוב, עשו תמיד חכם שילך לבדו בלילה, מה פתאום יעקב אבינו הולך לבדו? איך ייתכן שהוא הולך לבדו? יש, מביא את סנזר רב, אומר, יבואר מהגמרא במסכת חולין, דף זין, עמוד ב', אומר, היי איתתה, בהוות כמשקלה, מהדרה למשקל אפרה מיתותי קר עדר רבי חיינה. מסביר רש"י שמחזרת וטורחת שלא יבין רבי חנינה, כדי לקחת אפר מתחת לרגליו, כדי לעשות כשפים, כדי להמית אותו. הוא אמר לה רבי חנינה, שקולי, לא מסתיים מלתך, קחי, את יכולה לקחת אפר מתחת לרגליי, זה שום דבר לא עזור לך, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו כתיב. כן? ואמר רבי יוחנן, למה נקרא שם כשפים שמכחישים פמליה של מעלה? אז אומרת הגמרא, כן, כשפים מכחישים פמליה של מעלה, שלא גזרו על האדם זה למות, והוא מת על ידי כשפים. זאת הגמרא, שאני רבי חיינה לנפש זכותה, כן, זכותה של רבי חיינה הייתה גדולה. צריך להבין מה זה הנפש זכותה של רבי חיינה, הרי סופו של דבר כשפים מכחישים פמליה של מעלה, אז מה זה פעם? כן, אז למעשה מסביר הצנזרד, הוא אומר דבר מבהיל, הוא אומר, הם מכחישים פמליה של מעלה, והם לא מכחישים את הקדוש ברוך הוא. הם יכולים להכחיש את הזכויות שיש לאדם מצד, כן, מצד פמליה של מעלה, צבעות שמיים, מלאכים, שדים, מזיקים, אבל לא מצד, כשאדם מגיע למדרגה של אין עוד מלבדו, והוא לא מתיירא מאף נברא, לא ממלאכים, ולא משדים, ולא מרוחות, ולא משום דבר, אלא ירח, ולא מירב רב, ולא משונאי ישראל, ולא מתיירא מאומות העולם, אלא מתיירא מדבר אחד, מהקדוש ברוך הוא בלבד, ממילא הוא במדרגה אחרת, במדרגה שכבר כשפים לא יכולים לפגוע בו, אין עוד מלבדו. התעלה מעל לכל הברואים. וזאת הכוונה של מה שהוקשה, של איך נשאר יעקב לבדו. הוא לא חשש. למה הוא לא חשש? אמרו חכמים במסכת ברכות, דף ג עמוד ב, תלמיד חכם, אל יצא יחידי בלילה. תלמידי חכמים צריכים שימור. אז זה אמר, מה שהקדוש ברוך הוא כתוב בו, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, היינו, שאז יכירו וידעו כל ברי עולם, שכל הקליפות הם כעין וכאפס נגד האין עוד מלבדו, האין סוף ברוך הוא ברוך שמו. לכן אף יעקב, כן, שהוא שורש עם ישראל, שהוא אבי האומה, הוא ישראל, כן, ויוותר יעקב לבדו, שהיה במדרגה הזו, כן, והוא היה במדרגה של אין עוד מלבדו, ולא היה ירא לעמוד לבדו. ומה שלבסוף נאבק ישימו, זה כבר אומר, זה ריבות, יש לזה ריבות טעמים בסתרי תורה. כאור של דבר, מי שירא את השם, אין לו יראה זולתו. ומי שמפחד, סימנו שהוא חטא. ולכאורה, נשאל שאלה, איך ייתכן, מה רוצים מאיתנו, וכי יש צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא? אלא, כמובן, פה, זאת נוגע לנקודת הראש השנה, נוגע יום הכיפורים בעשרת ימי תשובה, לנקודת הסליחות, ואילו לחודש הרחמים והסליחות. התשובה היא תשובה. נכון, אין צדיק אשר עשה טוב ולא יחטא.
אין ספק בארץ שעשה טוב ולא יחטא. אבל אדם ששרוי כל הזמן בתשובה, הוא נחשב לבחינה של, הוא יכול להיות בבחינה של אין עוד מלבדו. והוא לא מתיירה מן החטא, כי הוא עושה תשובה, הוא בכל רגע נמצא שרוי במצב של תשובה. תשובה אמיתית, לא תשובה של איך תראה שוב, אלא תשובה שהמטרה שלה היא באמת לעבוד את השם ובאמת לעשות תשובה אמיתית. וכשהוא נמצא במצב כזה, גם אם הוא נופל, כן? גם כי נפלתי קמתי, הוא נמצא במצב שהוא שרוי בתשובה, הוא יכול להחזיק במעלה במדרגה הזו, שאין עוד מלבדו, והוא לא מתיירה משום מברה. אותו דבר, כמו שאומר סן זרבה לגבי מידת היראה, כך צריך לדעת לגבי מידה, כל מידה שהיא. מידת האהבה, מוצא הקדוש ברוך הוא, שאהבת אהבה רבה ואהבת עולם. אהבת עולם זה מצד העולם, מצד ברואיו, מצד המסכה של העולם, אתה רואה את התכנון התבוני, אתה רואה את הגבוהן בעולם, ואתה מגיע לאהבת השם, אבל אהבה רבה זה מצד, לא מצד הבריאה, אלא מעבר לבריאה, אלא הבחינה של אין עוד מלבדו, שאתה רואה בכל מקום שאתה רואה, אתה רואה רק אלוקות, לית אתר פנוי מיני, כולה כמה כלחשים ממש, אפס זה לא טוב, הבריאה, אתה רואה את הפנימיות שיש בו, ואת האלוקות שיש בכל דבר. פה החיבור הוא, ואין עוד מלבדו, שאת האהבה צריך לתת לקדוש ברוך הוא, ולא. והוא הראש וראשון לכל האהבות, ואהבה, ולא מגיע אהבה, ולא מחליטים שום דבר מתונף ללב, עם רגליים מתונפות, ולא יצורים אחרים. אלא מה? שמכוח אהבת אלוקים, כן, באים לאהוב את ה... וכאילו, מי שבא מצד העולם, בא מצד הכיסוי, בא מצד הבחינה של חיצוניות הדברים, מצד הגוף, מצד הבחינה של גוף העולם, מצד המסיכה של העולם. אז זה מבחינת אהבת עולם. אבל האהבה רבה זה מבחינת גילוי האלוקות שיש בכל מקום, אדם מתחבר לפנימיות של הדברים, הוא חודר את המטאפורה של העולם, את המסכה, ורואה פנימיות, פנימה, עמוק פנימה, את האלוקות שיש בכל דבר, את החיבור האלוקות שיש בכל דבר. אם זה נכון לגבי אהבה ויראה, שהם הכנפיים של עבודת השם, כן, אהבה ויראה, שאלה הטרם גדפין שבהם עולים התורה והמצוות, עולמות עליונים, וכל אחד כפי גודל האהבה והיראה שיש בו, והכוונה, כוונת המצוות, מעלה את המצוות שלו, אם זה לעולם העשייה, אם זה תקרת עולם העשייה, או לעולם היצירה, או לעולם הבריאה, או לעולם האצילות, כל אחד כפי שורש נשמתו, וגודל האהבה והיראה שיש בו, וכוונת המעשים, כל פנים, כך זה נכון לגבי כל הדברים, זה גם אם נתייחס לדברים אחרים, כמו למשל התלהבות, התלהבות צריך להתלהב אותה לקדוש ברוך הוא, והוא שורש ההתלהבות, שורש ההתחדשות, שורש ההתלהבות, מחדש בטובות בכל יום טובים עושה בראשית, אתה מתחדש לרומתו, כי אתה משווה צורה לאוצרה, מה הוא מחדש בטובות בכל יום רגע, בכל יום טובים עושה בראשית, ומה הוא מסולת האלקטרונים סביבת היום בכל רגע תמיד, ובורא בראשית בכל רגע ממש, כך אנחנו לעומתו מתחדשים בכל רגע ממש לעבודת השם, אנחנו כל רגע ממש צריכים להתחדש מחדש, וכל פעם לחשוב ותחבולות איך לחדש ולמציר כוח הרגל, ולא להתרגל לכלום, ושום דבר לא מובן מאליו, והכל על ידי אמירת תודה. האדם מעורר את עצמו להתחדשות כל הזמן והודות, שום דבר לא מובן מאליו, אין הרגל, לא מתרגלים, כל דבר שאתה מקבל מאיתו את ברצח להודות ולהודות, וזה יהודי. שאין אצלו לרגע מנוחה מלהודות על כל נשימה, על כל טיפת חיים, על כל... וככה אדם מחדש ומתחדש לעומת הקדוש ברוך הוא משווה צורה ליצורה. מידת התשוקה, מידת ההתלהבות, מידת האהבה, מידת היראה, את כל הבחינות צריך האדם להתחיל תמיד מנקודת הקדוש ברוך הוא המלך, וכמובן כל מלכות אחרת, זה כמו שרצון נברא לא דומה לרצון בורא, כך מלכות אנוש אינה דומה למלכות הבורא. תמיד תתחיל עם הנקודה הבראשיתית הזאת, של הכל מתחיל, נקודת האמת המוחלטת נמצאת אצלו, אצל הקדוש ברוך הוא, ולשם צריך להפנות את הכל.
זוהי השקפה הנכונה, ועם זה צריך אדם לחיות כדי להגיע לשלמות. אני רוצה לאחל בעזרת השם כל המאזינים שהקשיבו עד עכשיו, הרחתי קצת בדברים, אבל עכשיו בעזרת השם נזכה לעשות עבודה שלמה. אמן. יש לפנינו עבודה ארוכה של חודש הרחמים והסליחות. צריך לנצל את הזמן הזה שהקדוש ברוך הוא במזלנו את ההזדמנות שאסור להחמיץ אותה. של אני לי לדודי ודודי לי, והנה עכשיו קולי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתית אמתי. אחותי רעייתי יונתית אמתי, אומר המדרש, לא אני גדול מכנסת ישראל ולא כנסת ישראל גדולה ממני, אלא בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה, כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא. כשכנסת ישראל מבקשת רחמים, הקדוש ברוך הוא נותן רחמים. כשאנחנו מתפללים ועושים את הרצון של הקדוש ברוך הוא וממלאים את הברית ממנה, הקדוש ברוך הוא מתערב בגילוי בהיסטוריה כדי לתקן את כל הקלקולים בדרך אל-טבעית ולסדר את כל הסידורים שלא היינו יכולים לעשות בכוחי ועצם ידי, מפני שאנחנו רואים את הקלקול איך שהוא הולך ומתגבר, בדרכי טבע לא ניתן לנצח אותו, אבל אך ורק, כן, אין עוד מלבדו, לית התרפנים הנה, כולה כמה כלה חשיבה ממש, אפס זולתו, ורק, ואך ורק על ידי הכוח האלוקי, האל-טבעי, על ידי זה שנקיים את הברית, ואנחנו, והקדוש ברוך הוא מחויב גם הוא לנו, לא רק אנחנו לא, אז מלא הוא מחויב לנו להשתתף בהיסטוריה, ולהתערב ולתקן את כל הקלקולים, כדי להוביל לגאולה שלמה. בעזרת השם ברחמים. ברחמים. בחסד וברחמים. בחסד וברחמים.